היי בנות, מה נשמע? סוף סוף הגענו לקמפיין בל המהולל שלנו והתחלנו עם הקשירה המהממת הזאתי שהרבה הרבה אהבו אותה ורצו אותה, אז בדגם בל המושלם הזה, מהבד הזה שהוא יחסית באמת קצת ככה יותר יציב, לכן באמת אפשר לעשות איתו את הקשירת פפיון המושלמת הזו ולכן זה עומד כל כך יפה. הדגם בל אנחנו שמים בצורה כזו. הבריטון טיפה גבוה, לא יותר מדי. אנחנו קושרות, אוקיי, בצורה כזו, וזה מתאים לבדים שהם יותר עמידים, ויוצרות בעצם פפיון הכי הכי פשוט בעולם. פה אני מסובבת לצד השחור, ולוקחת את זה, אוקיי? יצרתי פפיון, אני לוקחת את החתיכה הזו, או טפת אותה ומכניסה לצד הזה, אוקיי? פיניש, סיימתי. עכשיו את החתיכה הזו אני לוקחת ועוטפת את הצד הזה. יופי, מקווה שזה מובן, זה נראה שזה מובן, כן? את זה? אבל הכנסתי את החתיכה אחת לצד כאן, לצד הזה, אוקיי? אני מסתירה אותה. את החתיכה השנייה הכנסתי לפה באמצע, נותנת לו ככה פינישים, וסיימתי את הקשירה המהממת. הזאתי קשירת פפיון בדגם בל הפופולרי שלנו שיש עליו עכשיו את הקמפיין. אז אני ממש ממש מקווה שנהניתן. כמובן שאתן יכולות לבוא אלינו לסטודיו מלכי ישראל 31 בכתובת הזו פה למעלה, למטה, ולהיכנס לאתר שלנו יודפת סטייל ולעשות משלוח לכל העולם בכתובת הזאת כאן למעלה. כמובן להתקשר אם אין לכם אינטרנט ואנחנו נשלח לכם את הדגמים, את הקטלוג, נענה לכם בהרבה הרבה הרבה סבלנות ואהבה בטלפון הזה כאן למטה. ואם נהנתם אז בבקשה לחצו לייק ופשוט תירשמו לערוץ שלנו יודפת סטייל בשביל שתוכלו לקבל סרטונים, ואם אתם ממש רוצות שגם ניתן לכם התראה תלחצו על הפעמון פה למטה ואז תקבלו התראה מתי יש את הסרטון. אז אני ממש מקווה שנהנתם, אני הייתי יודפת סטייל.